תלעס, תעשה רעש. יונתן, תגיד שלום למצלמה. אני מצלם אותך בווידאו עכשיו. אתה בא להגיד שלום מהצד הזה? עכשיו לא רואים כלום, אנחנו צריכים שאתה תהיה פה. טרקטור, נכון. ומה זה? איש, נכון. ובוא תראה לי בטרקטור הזה, תחזיק אותו רגע. לא, תוציא את המוצץ. תראה לי, יש לטרקטור הזה ערובה? איך קוראים לזה? ערובה, נכון, תן לי, אני אשמור לך. אז שים פה. שים פה. ערובה, נכון, ויש לו וו? מה זה? וו, נכון. ואיפה הכיסא? יש כיסא? נכון, ומי יושב בכיסא? איש, נכון. ואיפה מדרגות? כן, כדי שהאיש יוכל לעלות. וגלגל, יש לו גלגל? גלגלים. נכון. גדול, נכון. ומה השני? איפה האוטו? מה זה? משאית.